La Shoah. Rut Neli Avraham הייתה רק בת 9 כשנשלחה עם משפחתה לאושוויץ, משם לא חזרה. תהי נשמתם צרורה בצרור החיים. עם משפחתה לאושוויץ, יהי זכרם משם ברוך. לא חזרה. תהי נשמתם צרורה בצרור החיים. עם משפחתה לאושוויץ, יהי זכרם משם ברוך. לא חזרה. תהי נשמתם צרורה בצרור החיים. לזכרם, חיים. לזכרם של 10,000 יהודי גטו לומז'ה שבפולין, שנרצחו והוגלו כצאן לטבח לאושוויץ בינואר 1943. לומז'ה הרהיר הולדתו של סבי, הרב יצחק אייזיק הלוי הרצוג זצ"ל, ובה שגשגה קהילה יהודית מפוארת מאות בשנים. לזכרה, של משפחת הדוד של אמי, אורה הרצוג, זכרה לברכה, הפרופסור הרש לאוטרפכט ז"ל מלבוב, שנותר לבדו מכל משפחתו, וזכה להיות תובע במשפטי נירנברג מטעם כוחות בנות הברית, והיה ממכונני המשפט הבינלאומי המודרני. לזכרה של דודתו של אבי, חיים הרצוג ז"ל, סוניה אפשטיין, בעלה ובנה, לזכרו של דודה של חמותי צביה אפק ז"ל, יעקב רודצקי מהעיר רוז'נוי בפולין, אשר טבע באוניית הפליטים סטרומה בפברואר 1942. לזכרם של סבא וסבתא של חמי שאול אפק ז"ל, יעקב מאיר פינצ'וק ורעייתו בת לאה מהעיירה קוברין, אז בפולין, היום בבלרוס. לזכרה של אנט חנה גולדברג לבית הרצוג, בת 21 מפריז. אנט, בת דודתו של אבי, נתפסה על הגבול של בין צרפת הכבושה לצרפת של וישי, ונכלאה במחנה הריכוז דרנסי ליד פריז באוגוסט 1942. חודש לאחר מכן הועלתה על קרון בהמות ברכבת לאושוויץ, שם נספתה. היא השליחה מהקרון מכתב ששרבטה בעיפרון לאימה, דודה אסתר, שהסתתרה בפריז. איכרים מצאו את המכתב והבריחו אותו לאימה. את מכתבה סיימה אנט במילים: אל תתייאשי, אימא.